צהריים טובים, כמעט שבת שלום, כמו שאומרים. אנחנו בתוכנית חדשה, שאלת הרב הראשי. אתם יודעים, רגע לפני שבת, ככה, אולי יש לנו הזדמנות באמצעות התוכנית הזאת לגרום לכם לחשוב על משהו חדש, להכניס רעיון חדש או משהו שלא ידעתם. אם יש לכם שאלה בכל נושא, הלכה, זוגיות, משפחה, תהליך רוחני של אדם, כל שאלות בנושא יהדות, נמצא איתנו כאן, זכות גדולה, כבוד גדול, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, והוא יענה לכם כאן ישיר על השאלות שלכם. תשלחו לנו לוואטסאפ או לטלפון, למספר 050-561-2020, את השאלות שלכם, ואנחנו נענה לכם כאן בשידור. שאלה שלי, מה שלומך בימים מיוחדים אלה? קודם כל, ברוך השם, בשמחה רבה, שמח לראות שהמצב כבר נשמע כבר קצת יותר טוב. אנחנו כבר רואים את החיסון, וכבר מוכנים להבין שיש אולי איזשהו אופק, ובעזרת השם, אז השנה פורים יהיה שמח יותר. אמן, אמן ואמן. אתה מוכן לשאלות של הצופים? פר, הרי אני עושה את זה כל החיים, כל השנים, לענות לשאלות, אם זה של צופים, אם זה של מאזינים. דווקא בתקופה האחרונה, לאור הזום, אז אני הרבה יותר באמת מגיב לצופים מאשר בשיחות ישירות. כמה טוב גם לשבת ישירות וגם לשמוע את האנשים. אנחנו מאוד מתרגשים לארח אותך כאן, ערוץ 20 מתרגש, אני מרגיש כבוד גדול להיות איתך כאן באולפן. קרה לך פעם שהתקילו אותך בשאלה שלא ידעת מה התשובה שלה? קודם כל קרה לי, כי לפני למעלה מ-20 שנה פנה אליי שכן בשם רפי אברהם אבידר, וביקש ממני שהם מקימים פורטל תקשורת חדש, ואם אפשר, הם ישימו באינטרנט, ישימו את השם שלי, וכנראה שתהיינה 2-3 שאלות בחודש, האם נכפת לי. אמרתי לו, בסדר, אין בעיה. ואז הוא מתקשר אליי למחרת, מתנצל מאוד, 17 שאלות כבר מחכות. נכנסתי אז וראיתי. היו פעמים שכתבתי שם, הייתי מבקש לשוחח. זה משהו שצריך לשמוע קצת יותר פרטים. וגם הרב צריך ללמוד. אז היו פעמים גם שהייתי מבקש, זה משהו שנראה לי שצריך לחשוב עליו, לשקול. שאלה היא דבר אמיתי. היהדות בנויה על שאלות ותשובות. אנחנו מוצאים בחז"ל, מוצאים בגמרא, טיובתא שנשאלת קושיה, שאלה, ולא תמיד יש עליה תשובה. לעתים זו קשיא, שזו שאלה קשה, פחות מטיובתא. הגמרא כולה בנויה, יהדות, ספרי שאלות ותשובות. מתפללים לסייעתא דשמיא, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שנדע שייתן לי את המענה הנכון בשפתיים. על זה אני מתפלל גם כל ה-18. השם שפתיי תפתח, ובעקבות כך, פי מה שיגיד זה תהילתך. אוקיי, הרב, אז בסדר, תשמע, המלאכה מרובה והזמן קצר, תכף שבת נכנסת, צריך להחליף ללבן מהשחור הזה, אז אנחנו כבר נקפוץ לתוך המקווה, כמו שאומרים. לשאלה הראשונה, כבר תופיע לי כאן על המסך, שאלה של הצופה הראשון, ישראל חורי, מגבעתיים, שואל, וואה, איזה שאלה, ריבונו של עולם, כמו שאומרים, איך אני יכול להיות סבלני יותר כלפי האישה והילדים? עם השאלה הזאת להתחיל. כן, פתחנו חזק, כמו שאומרים. כן, תראה, אני גם בתפקידי כנשיא בית הדין הרבני הגדול, לצערי נתקל בהחלט בתוצאות של כאלו שהם לא סבלניים. אבל ביום שישי אחרי צהריים, פה זה כבר שאלה מיוחדת במינה. כי להיות סבלני בשעה הזאת... קשה מאוד. מאוד, ולא משנה אם שבת נכנסת ב-4 או נכנסת ב-7:30. יש איזו תכונה בשעות האלה, נכון? זה האנרגיה עולה, משהו... אתה לפני שבת. לגמרי. איך להיות סבלני? קודם כל זו עבודה אישית, עבודת עמידות. האישיות של האדם מורכבת משכל ומרגש. והאדם צריך לדעת לתת לשניהם את המקום, אבל לתת את האיזונים הנכונים. לתת ולדעת מתי נכון יותר להפעיל את השכל ומתי את הרגש. נדמה לי שבשעות כאלו השכל צריך לעבוד. כלומר, הרגש גם משתולל. הרגש משתולל. אתה הרגיז אותך הילד, המעשה מעשה חמור. אבל מה יועיל אם תרים את הכל? מה זה ייתן אם תכעס? צריך בכל זאת באיזושהי צורה, לעתים כפי שהיו גדולי ישראל, שהיה להם מנהג מעניין. הם היו לוקחים חליפה מיוחדת לכעס, והם היו שמים אותה בחדר השני. הוא היה אומר, כשאני רוצה לכעוס, אני לא כועס. בסדר, מותר לכעוס. אבל הוא היה לוקח את החליפה.
עד שהוא הלך לחדר השני ולבש את החליפה, את המעיל של הכעס, בינתיים כבר דעתו התיישבה עליו וזה נרגע. לקחת מרחב. לקחת מרחב, לקחת נשימה, לקחת אוויר ולחשוב, אלו ילדים שלך, זו אשתך, אתם בסופו של דבר לא רק האהבה ביניכם, אלא גם רב המשותף ביניכם, אל תבזבזו אנרגיה על דברים לא נכונים. אני גם חושב, הרב, תקל אותי אם אני טועה, שלפעמים אדם יכול להתנהג מאוד יפה עם הבריות, להיות מאוד נינוח ונעים, ודווקא בבית, דווקא במקום שהכי צריך להיות, דווקא שם שאין מסכות, אתה יודע, עכשיו אנחנו בעידן של מסכות, המסכות יורדות בבית, גם הפיזיות וגם הנפשיות. אדם מרשה פתאום לעצמו, ודווקא שם, בבית, עם הילדים, עם האישה, עם הבעל, שם אנחנו נמדדים, בתוך המקום הזה שמכירים אותנו על החסרונות שלנו ועל המעלות שלנו. בהחלט. ולכן בבית, זה המקום שבו צריך להתאמץ יותר, גם כי מכירים, וגם כי בסופו של דבר אתם חייבים ביחד לבנות ולהמשיך. נהדר. אז אנחנו כבר קופצים לשאלה השנייה, שמגיעה ברגע זה, דנית יחזקאל ממעלה אדומים, שואלת אותנו ככה, יש לנו כיור אחד בבית, איך אפשר לשמור על כשרות בין בשר וחלב? טוב, קודם כל, תרגי דנית, את לא הראשונה בהיסטוריה שיש לה רק כיור אחד בבית, לאבותינו ואבות אבותינו גם זה מה שהיה, ואני יכול לציין גם אני כזוג נשוי טרי, היה לנו בבית כיור אחד בלבד. כמובן שישנם הבדלים בין כיור חרס לבין כיור מתכת. ההבדלים מאוד מאוד משמעותיים, כי מתכת בולעת, אבל גם מוציאה טעם. חרס בולע ולא מוציא טעם, ואם כך, אנחנו בבעיה קשה. ולכן צריכים לדעת ולשים הבדלה ברורה. תוודאו שני דברים. ראשית, שהמים אף פעם לא יהיו רותחים ברתיחה של למעלה מ-45 מעלות. כי גם בתחתית הכיור ישנם שיריים. ואיסור בשר וחלב גם אסור לאכול ביחד, אסור גם לבשל ביחד. ואם אני שופך מים רותחים, ובתחתית הכיור הצטברו שיריים של בשר וחלב, אני עלול לבשל. אז קודם כל, לא להשתמש במים רותחים, לא במים חמים מדי, ותעשו לכם הפרדה. אתה מדבר על המים שיורדים מהברז. שיורדים, כן, שיורדים מהברז. ופשוט לעשות הפרדה, לעשות איזשהו סימן, עכשיו יש על הכיור, עכשיו יש בכיור שימוש חלבי, עכשיו בכיור שימוש בשרי, שימו לב לא לערב ביניהם, ואז אפשר לעתים בסימונים, לעתים עם איזשהו דגלון, כל אחד יעשה לעצמו את הסימונים שמדברים אליו, אבל לוודא שבכיור עצמו אין רתיחה והפרדה בין הכלים. אני רוצה גם להוסיף שיש איזה עניין בתורה, אנחנו יודעים כל דבר יש בו גם עניין רוחני שמסתתר מאחוריו, ואני פעם למדתי על בשר וחלב, דבר מאוד מעניין, שזה מסמל את מידות, דיברת על מידות קודם, על המידות של האדם, את מידות הגבורה והחסד. החסד זה ההשפעה, הנתינה, הגבורה זה יותר הצמצום, יראת השמיים. הבשר והחלב הם במישור הרוחני, כאילו אתה מערבב את המידה של החסד והגבורה באופן כזה, שאתה פוגם בנפש של עצמך. זאת אומרת, אדם שאוכל בשר וחלב ביחד, זה לא רק עניין פיזי, זה רוחנית, משפיע עליו רוחנית, מבלבל את המידות שלו. בהחלט, אבל בוא נזכור שבסופו של דבר, האדם צריך כן לדעת לשלב אותם. נכון. אבל לשלב כל אחד במידה. כל מידה במידה. כל דבר בעיתו. יפה מאוד. אז אנחנו עוברים לשאלה הבאה. שולחים לנו בוואטסאפ עכשיו, עסקה רפאל מירושלים, שולחת לנו ברגע זה, הציעו לי שידוך שהשם של הבחור כמו השם של אבא שלי. האם יש בכך בעיה? קודם כל כן. יש בעיה. יש בעיה? ישנה צוואה של רבי יהודה חסיד, מרבותינו הראשונים, ובצוואה הוא כותב שלא נושא אדם אישה ששם אביה כשמו. וואו. והוא מזכיר את הנקודה הזאת. מוזכר לנו גם הביטוי של קלה וחמותה. וזה כתוב עוד יותר. זה וואו. עוד משמעותי יותר. אז צריך אבל לדעת ולהבדיל. אז מה היא עושה? למשל, מה, אי אפשר? אם קודם כל יש שם שני. אוקיי. אם זה למשל קוראים לה יסקה שרה, אני אומר שרה מכיוון ששרה, השם השני שלי, שרה אמנו, היה עסקה, סוף פרשת נוח. אז אם קוראים לה עסקה שרה, ולחמותה למשל עסקה,
אז זה שני שמות, שתי מהויות שונות. אפשר להוסיף שם שני? או, אפשר גם להוסיף שם. אוקיי. אבל פה הייתי מציע לדבר אחד, גם לבקש ברכה מרב על השם החדש. השאלה היא האם זה נכון, כל בחור שיציעו לה עכשיו, אז היא תוסיף שם, לאיפה זה יגיע בדיוק, אני לא יודע. כן. כמה מקום יש בדלת, לא ברור לי. אז כדאי לחשוב טוב, זה בשלב של הצעה, שלב ראשוני, קודם כל שהיא תראה אם אכן הבחור מתאים לה מכל יתר הבחינות האחרות, אם השם הוא ההבדל, אז כאן בהחלט אפשר להוסיף. זאת אומרת, אתה אומר אולי שלפעמים יכול להיות שזה שהשם הוא ככה, יכול להיות שזה איזה רמז שאולי זה לא זה. תבדקי טוב, טוב, אני אמרתי. תבדקי טוב, טוב, ואם... ושווה בדיקה, אם בהחלט כן? יכול okay. להיות שזה מתאים, וצריך דבר כזה ברכת רב. שם זה דבר כל רב. כך משמעותי, אה? מאוד. זה המהות של האדם, השם. אומר הפסוק בתהילים, אשר שם שמות בארץ. אל תקרי שמות, אלא שמות. שם זה דבר מהותי, בהחלט. אתה יודע, הרב, אני שנים סניתי את שמי דן, כי חשבתי שזה לדון, להיות בדין. ויום אחד הייתי בבית שמש, בדרך לירושלים, וראיתי איזו זקנה מתפללת על הקבר של דן, ושאלתי אותה, תגידי, מה הסיפור? היא אמרה לי, דן היה שבט המאסף, שליקט את כל השברים, כל הנוודים, ובמטאפורה דן מאחד שברי הנשמה. מאז, יש לי שלום עם השם שלי, אני מנסה לאחות שברים, אני לא יודע אם אני מצליח, אבל לפחות אני מנסה, תעזור לי. קודם כל לנסות, זה שאיפת חיינו. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו מבחן המאמץ, ולא מבחן התוצאה. נכון. אבל תרשה לי רק להגיד לך, פרשת השבוע, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. נכון. וחז"ל אומרים מי זה כאחד? כאחד יחיד ומיוחד, בורא עולם. תראה למי אתה מושווה. בהצלחה. והרב דוד, תשמע, ספר שלם, תהילים, דוד המלך, איזו שליחות יש לך בעולם. כן, השאלה הבאה. אבי ניסים מגוש עציון, שואל, אשתי תהיה בבית החולים בשבת, ואני נשאר עם הילדים בבית, מי צריך להדליק נרות במקומה? קודם כל שהיא תהיה בריאה. זה דבר ראשון, שאשתך תהיה בריאה, שיהיה לה, לך ולה ביחד המשך נחת, אמן. ובריאות מצאצאיכם. לגוף העניין, מצוות הדלקת נרות בבית היא על האיש ועל האישה, כאשר הנשים הן אלו שמדליקות את הנרות. אבל אם האישה לא נמצאת בבית, אתה מחויב להדליק. אם יש ילדה גדולה בבית, אתה יכול למנות אותה כשליחה שהיא תדליק את הנרות בבית. אבל חובת ההדלקה היא בעצם שלך ושלה. אז אם היא לא נמצאת בבית, אתה המדליק. הבת צריכה להיות מעל גיל מסוים? מעל בת מצווה. מעל בת מצווה. אם יש בת גדולה בבית, בת מעל בת מצווה, היא יכולה להדליק. אז היא יכולה להדליק כשליחה שלך, של הבעל, אבל שוב, זה כשליחה, כמחויבות היא עליו. נהדר. אני חושב, חשבתי עליו שפתאום שראיתי את השאלה הזאת, אמרתי, הוא כתב בית חולים. היום שמתי לב שכבר לא אומרים קופת חולים, אומרים שירותי בריאות, בית רפואה. הבית חולים, מה שאנחנו קוראים, בעצם המטרה שלנו לרפא, בעיקר בתקופה שאנחנו נמצאים עכשיו, הלשון יש לה כזאת משמעות, אני הייתי מקפיד להתחיל לקרוא לזה בית רפואה. הרבי מלובביץ' לא היה מוכן לשמוע את הביטוי בית חולים. באמת? אך ורק בית רפואה. מעניין, מעניין. יפה. הקפיד על זה. נהדר, הלשון כל כך חשובה. אוקיי, אנחנו עוברים מיד לשאלה הבאה, על מה הלוי מקריית שמונה. בעלי רוצה לקרוא לילד, שוב, סיפור דומה לסיפור של השמות הקודם. הרב, בעלי רוצה לקרוא לילד בשם של אבא שלו, ואני רוצה בשם של אבא שלי. נו, מה עושים? תראה, זו לא הפעם הראשונה. מתחבר לשאלה הראשונה של הכעס. של הכעס ושל השלמות, וזו לא הפעם הראשונה שאני נתקל בשאלות כאלו. צריך לזכור דבר אחד. ישנם כללים בהלכה למי השם הראשון בבית, למי השם השני בבית. ישנם כללים בהלכה, הדברים הללו כתובים. אבל כאן אני מבקש שלא ייקוב הדין את ההר. כאן לא הייתי רוצה לענות תשובה ברורה בהלכה, אלא כאן לבקש ממך, אלמה, קודם כל שיהיה לכם רוב נחת, תגדלו בבריאות ובשמחה לתורה, לחופה ולמעשים טובים. אמן. אבל בנושא הזה, שבו שניכם, תתייעצו עם רב שקרוב אליכם, עם דמות שאהובה עליכם, יכול להיות שתגיעו לסיכום, אולי שם שמשלב את השניים. אני פחות אוהב את זה, כי אני יותר מאמין בשם על שם אדם, ובעזרת השם בילד הבא על שם מישהו אחר, אבל חלילה שזה לא יהיה נושא לוויכוח,
לא יהיה נושא לדיון, שבו ביחד עם אישיות אהובה ומכובדת עליכם ותמצאו מענה, אל תגיעו בנקודה הזאת לתשובה ההלכתית. נהדר. אני יכול להגיד לך, אלמה, מהסיפור האישי שלי, הבן הבכור שלי קרוי על שם סבי נתן, אבא של אבא שלי, שלא נתן, לא ישיר לנו אגב ברירה, הוא פשוט אמר לנו שיקראו לו נתן, וכשאמרנו לו, טוב, נשקול, אז הוא אמר, בסדר, תשמעו, כל הירושה שלכם זה מסבא נתן. אז אתם תשקלו, אנחנו נשקול ונגיע כבר לאיזושהי מסקנה משותפת, כמו שאומרים. קראנו לו נתן, דוד, ודוד, זה השם השני, זה על שם... זה על שם סבא של אשתי. והבן השני, בנימין יהודה, בנימין על שם סבא של אשתי, ויהודה על שם סבי. אז אמרת שאתה פחות אוהב לעשות את השילוב הזה של שני השמות. נכון. אבל זה פתרון שיצר שלום בית. זה פתרון שיצר שלום בית. אבל א', אם זה פתרון שעושה שלום בית, כן, זה הפתרון שצריך ללכת עליו. ב', תראה, בנימין ויהודה, רק בשבת שעברה קראנו כיצד יהודה מוכן להיות עבד במקום בנימין, הוא ערב עבורו. זאת אומרת, שניים שהם אחד. נתן דוד, הנביא, נתן מלווה את דוד ומסייע לו בהכנות לבניין הבית. מה אתה צריך יותר מזה? עשית לי נחת, באמת עשית לי נחת עכשיו. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים הלאה עם רותי קלישר מרחובות. והיא שואלת, האם מותר לעשות סעודת אמנים, כן, לא סעודת אומנים, סעודת אמנים בזום? תראי, אולי בכמה מילים תסביר לצופים מה זה סעודת אמנים, אולי חלקם לא יודעים. סעודת אמנים זה לענות אמן, לענות אמן ככל שעונים אנשים יותר ויותר, בסעודה שמגוונת, ואז יש לך אפשרות לברך גם את ברכת המזונות, גם את ברכת העץ, גם את ברכת הירקות, גם ברכת שהכל, פירות שונים עם פרי חדש, אתה מברך שהחיינו, יש לך מגוון גדול, ואז ככל שעונים יותר אמן, זו זכות גדולה, פיתחו שערים ויבוא גוי צדיק שומר אמונים, אל תקריא אומרים חזל אמונים, אלא שאומר אמנים. אמירת אמן, עם שאומר אמן, יש לזה כוח ומשמעות שאנחנו מביאים פה ביטוי אמונה בבורא עולם ותפילה שאכן כך יתגשם. זה נכון שכשאדם אומר אמן על ברכה של אדם אחר, הוא מעלה גדול העונה יותר מן המברך. כן. מעניין. הוא מעלה את המברך, והוא עצמו עוד מתעלה מעליו. גדול העונה אמן יותר מן המברך. אז אתה בעד הזום? קודם כל, סעודת אמנים, סעודה שבה יענו אנשים אמן, מצוין. עכשיו, השאלה היא לא אם מותר, אלא השאלה היא האם זה מועיל. כי מותר, בוודאי שכשאני שומע, גם באמצעי התקשורת, שומע ברכה ועונה אמן, אין שום בעיה, מותר להגיד אמן. אבל זה לא מועיל. כי מניין הוא בציבור, מניין הוא בדווקא. או ציבור, כאשר נמצאים כולם במקום אחד. זה יכול להיות, אני נזהר מלומר, צריך לוודא משרד הבריאות, בחלל אחד. אבל זה יכול להיות גם במקום פתוח, כאשר אנשים שומעים. על ידי האמצעי התקשורת, זאת אומרת שכולם אומרים באותה שעה, זה יפה, אבל לא הרווחנו בזה כל כך. מה שצריך זה יותר לענות באותו מקום, על אותה ברכה ששמעתי ישירות, ולא באמצעי תקשורת. כך שסעודת אמנים, תשתדלו למצוא דרך כלשהי, שאולי באיזשהו מקום, לעשות שכולם יהיו נוכחים, ולאו דווקא בזום. זאת אומרת, אם חסר לי למטה, אני גר ביפו, בדרך כלל אנחנו תמיד צריכים למצוא איזה עשירי ברחוב למניין, אז אי אפשר להעלות אותו בזום, אתה אומר. עשירי למניין. עשירי למניין לא יהיה לזום, זה יהיה נחמד, זה יהיה טוב, אבל המניין צריך להיות של 10 אורגינל. כאחד, במקום אחד. אז יש דברים שהטכנולוגיה מתקדמת, אבל אנחנו נשארים בבסיס, בשורש. אנחנו מנצלים את השימושים של הטכנולוגיה, הנה עובדה, אנחנו יכולים לדבר כרגע באמצעים אלו שלא היו לפני שנים, והזום בוודאי הוא מועיל. כן. אני מנהל שיחות עם כל העולם בזום. לא, אבל זה נהדר מה שאתה אומר, שמצד אחד יש, הטכנולוגיה היא מפתחת משהו מדהים, אבל יש דברים במקור היהודי שהטכנולוגיה לא יכולה לבוא על חשבון. זאת אומרת, הטכנולוגיה לא תיתן לי את המבט עין בעין, שאני מסתכל אליך ועליך, אנחנו מסתכלים אחד על השני, אנשים נמצאים ביחד, הנשמות במקום אחד, שום טכנולוגיה לא תצליח לתת את זה. אוקיי, עם המילים המרגשות האלה של הרב, אנחנו נצא לברייק, להפסקת פרסומות. תהיו איתנו, תחזרו אלינו, תתארגנו קצת לשבת, ותחזרו לכמה שאלות אחרונות.
חזרתם אלינו, שאלת הרב הראשי, הרב דוד לאו, שעונה על כל השאלות שלכם בכל הנושאים הקשורים ביהדות. ואנחנו רוצים לעבור עכשיו לשאלה בלייב, בטלפון. אנחנו מעלים מאזין על הקו, הרב, שאלה אליך. מאזין. שלום לכבוד הרב, מדבר עמיחיים מירושלים, יישר כוח לרב על התוכנית החדשה. אני אשמח לשאול את הרב שאלה הלכתית. לאחי הקטן יש בר מצווה בעזרת השם היום, ורצינו לשאול האם צריך לברך שהחיינו על זה שיש לו בר מצווה. קודם כל מזל טוב והרבה נחת ושמחה, אבל תראה, ברכת שהחיינו נתאמרה על מצוות שמתחדשות מזמן לזמן, למשל, תקיעת שופר פעם בשנה, סוכה פעם בשנה, על מצוות שמתחדשות מזמן לזמן, או על פרי מתחדש שלא ראית אותו כל הזמן האחרון, והנה עכשיו אתה רואה אותו. מצוות ברכת שהחיינו נאמרת רק במקרים הללו, או על בגד חדש, כמו פרי חדש. מצוות הבר מצווה היא אירוע שבו אתה נכון מתחייב בכל המצוות, אבל כאן לא נתקנה ברכת שהחיינו, אבל אני אגלה לך דבר אחד. לבנים שלי, כאשר חגגו בר מצווה, השאלתי להם 30 יום מראש את התפילין, ונתתי להם שיכולים יהיו להניח 30 יום לפני. ביום בר המצווה נתתי להם במתנה את התפילין שתהיינה שלהם, ואז אמרתי להם, תברכו שהחיינו על התפילין החדשות, בגד חדש, כלי חדש, ותכוונו אבל על כל המצוות שאתם זוכים כרגע להתחיל מההתחלה. זאת אומרת, אני מצד אחד הרגשתי את שמחת הלב שהחיינו וקיימנו, רציתי להודות לבורא עולם. אבל התקנה הייתה רק על, על בגד חדש או על מצווה חדשה שנתחדשה, ולכן מצאתי את הפתרון הזה. אז הרבה נחת לאחיך, ברכת שהחיינו לא יברך, אלא אם תספיקו עדיין לזכות אותו בבגד חדש או בפרי חדש, ואז שיכוון על כל המצוות שהוא זוכר ומתחייב בהן. תודה רבה, כבוד הרב, שיהיה שבת שלום, יישר כוח. בבקשה. שבת שלום ומזל טוב. יפה. תשובה חכמה, ואנחנו עוברים לשאלה הבאה מיד. שולחים לנו בוואטסאפ דוד סעדון, שולח מקריית אתא. האם מותר לאכול זיתים ופיצוחים בסופר או בשוק במהלך הקניות? אני אגיד לך את האמת, אני מציע לך שלא. ואני אגיד לך גם למה. הנפש מתרגלת לאכול דבר שהוא לא שלה. וצריך להרגיל את הנפש שמה שלא שלי זה מסוכן, זה נגיף, זה קורונה. דבר שהוא לא שלי, לא נוגעים בו. למרות שבוודאי שבעלי הדוכנים, אם אתה תיקח לו אחד, שניים, הוא בסדר, תטעם. יעלי מים. אבל הבעיה היא שהיום זה אתה אחד או שניים, ומישהו שני לוקח אחד או שניים, ובחזל מצאנו סיפורים על אנשים שכל פעם היו מקפידים לקחת פחות משווה פרוטה, אז גזל זה לא, אבל האיש נשאר בלי כלום. טוב שאדם ירגיל את עצמו, שדבר שלא בבעלותו, לא שלו, לא נוגעים, לא מתקרבים, לא תואמים, ולא חלילה עושים מעשה שמרגיל את הנפש לקחת אגורה שהיא לא שלך. זה מדהים, הנפש פשוט מתרגלת. נכון, כן. אתה מתחיל בקטן, ולאט לאט אתה עשוי להידרדר. אז אתה אומר לשמור על עצמך. לשמור. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. אלישיב גוטמן, מירושלים. אני חייל קרבי, ובמשך השבוע יש לי רק מעט זמן ביום ללימוד תורה. מה הרב ממליץ ללמוד? וואו, שאלה נהדרת. אני אוהב את השאלה הזאת מאוד, כי אני רואה מהשאלה קודם כל דבר חשוב, שברור לך שספרה וסייפה ירדו כרוכים לעולם. זאת אומרת, בלי לימוד תורה יומי, בלי לדעת על מה נלחמים, אז אין משמעות כל כך לסעיף למלחמה. אז טוב וחשוב, ושמור על זה כל ימיך, שלא יחלוף עליך יום בלי קביעות של לימוד תורה. אני מבין שבמצב אבל שבו אתה נמצא, אימונים או בתש או איפה שאתה נמצא, לא תמיד זמנך בידך, ולא תמיד יש לך אפשרויות של לימוד תורה. אז צריך, חכם עיניו בראשו, לנסות לקבוע, הייתי מציע לך אפילו שניים, אולי שלושה דברים שונים. קח לך בכיס משנה, משנה יומית, שתי משניות ליום, משנה עם פירוש, שתי משניות ליום. קח לך גם איזשהו דבר הלכה,
של יום הלכה, ספר שתוכל ממנו לראות שתי הלכות ביום. ותיקח לך אולי גם עוד דבר נוסף, הייתי מציע שאיזושהי שאלה של מחשבה, אולי בלימוד, אולי משהו, אם גם זכית ולמדת, יצא לך ללמוד גמרא, דף גמרא, כמו בעיון מעמיק, בצורה טובה, ישנם ספרים עם שאלות, קח לך שאלה שתעסיק אותך קצת, תנסה בדקות מתות, כשאתה צריך להיות מרוכז בעשייה הצבאית, תהיה מרוכז שם, אל תחשב דברים אחרים. אבל בשניות שאין, שתהיה לך מחשבה על דברים נוספים, ואז בצורה הזאת, הקביעות נשמרת, התורה איתך, ובעזרת השם תעלה ותצליח. זה גם לא יעזור, ברגע שאנחנו מתעסקים, אני ממש מרגיש את זה, שברגע שאני לומד דברים מתוך התורה, אם זה הלכות, אם זה חסידות, כל דבר שאני נוגע בו, זה כל כך מפקס את המחשבה, שאין לי ספק שאתה תהיה גם יותר טוב בפעולות הקונקרטיות, הפיזיות שלך בצבא. זה פשוט זה מסכים. מדייק את האדם, פשוט מדייק את האדם. 100%. אוקיי, אנחנו עוברים לשאלת וידאו, הרב. שלום, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. רציתי רק לשאול שאלה. האם לנסוע שבת למקום שבו אין מספיק אנשים למניין? השבת, אני רוצה ללכת ביחד עם אשתי למאחז פה בשומרון, לחזק את ההתיישבות ולהיות איתם שבת. האם זה בסדר ללכת למקום כזה שבו רוב הסיכויים שלא יהיה לי מניין? תודה רבה על התשובה. אני מודה לך מאוד מאוד בראש השבת שלנו. טוב, חזי, קודם כל, הכלל ההלכתי, כשאתה נמצא ביום שישי ולא יהיה לך מניין בשבת, אתה יכול לנסוע ביום שישי. כי אתה צריך לדאוג למניין בזמן של החיוב. קרי, אתה קם בשבת בבוקר, באותו זמן אתה צריך לדאוג למניין. כי עכשיו אתה מחויב להתפלל ובמניין. אם באזור שלך אין מניין, אז אתה מתפלל לצערך ובהפסד גדול בלי מניין. צריך להשתדל כמה שאפשר יותר, אבל מצאנו בהלכה גם שבראש השנה מוזכר, כאשר אדם נוסע לעיר שיש בה שופר, אין בה מניין. מצאנו בהלכה שתיסע לעיר הזאת שיש בה שופר, למרות שיש לך אפשרות לנסוע לעיר אחרת ששם יש מניין, תיסע לעיר הזאת של השופר, כי זו מצווה מן התורה, והיא מצווה של היום. אז רואים שישנה חשיבות גדולה, שאתה יכול בערב שבת לבחור לקיים מצווה גדולה בערב החג, אתה מקיים מצווה גדולה של תקיעת שופר, למרות שעל ידי זה תפסיד מצווה של תפילה במניין, כי אין לך ברירה, ובסדרי עדיפויות של מצוות, לעתים אתה נאלץ לבחור. אז כולנו יודעים שפיקוח נפש דוחה שבת. הנה יש לנו עוד במדרג השאלות, למדנו על עוד אפשרויות, וגם אתה יכול לנסוע לשבת, חבל לי, ואולי יציע לך, אם תספיק עוד לפני שבת, להושיב במושב האחורי ברכב שלכם עוד 3-4 חבר'ה, ויהיה לכם מניין, גם לך וגם לכולם תהיה תועלת טובה יותר. בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, יהיה להם מניין. הרב, תשמע, מפציצים אותנו בשאלות פה, אבל אנחנו כבר ממש מגיעים לסוף התוכנית, ושבת אוטוטו נכנסת. אני לא רוצה שנסיים לפני שאנחנו מדברים קצת בכל זאת. אנחנו מסיימים השבוע את ספר בראשית, ספר הישר, ספר כל כך מדהים בעיניי ורחב, שהולך על תקופה כל כך ארוכה, ותכף נכנסים לשמות. פרשת ויחי, כמה מילים לצופים מהרב? פרשת ויחי היא פרשה של ברכות. היא פרשה שאנחנו רואים ברכה גדולה, שיעקב מברך את בניו, כל אחד ואחד בפני עצמו, ואחרי זה ברכה לכולם. לפני כן אנחנו רואים שהוא מברך את יוסף, ומהי הברכה ליוסף? הוא מברך את הנערים. כלומר, הברכה הגדולה ביותר לאדם זה כשהצאצאים הולכים אחריו בדרך שלו, ואפשר לקרוא עליהם שמי ושם אבותיי. אבל אני הייתי לוקח כרגע מהפרשה נקודה אחת מהותית. שימו לב ליוסף. האיש סבל מאחיו עוד בבית. סבל מהם כשמכרו אותו. סבל מהם כל השנים. אבל תראו באיזו אמונה שלמה. הוא אומר להם, מה אתם חושבים שאני כועס עליכם? לא מסוגל. ואתם אולי חשבתם עליי רעה, אבל אלוקים חשבה לטובה. איש מאמין שאומר בצורה ברורה, יש מישהו מלמעלה, מסדר את הכל, והכל היה בסופו של דבר לתועלת ולברכה.
אז בואו לא נבזבז אנרגיות על מריבות, על קנאה, על שנאה, על ויכוחים. זה לא. והוא מחלקל אותם, מדבר אל ליבם, מרגיע אותם, וחיים ביחד באחווה וברעות, שמתחיל, זה נובע מתוך אמונה ומתוך ידיעה ברורה. אנשים אחים אנחנו, וזה חשוב יותר מהכל. מסר ולקח שצריך לדעת אותו כל יום, כל היום, בכל רגע ורגע. פשוט מדהים, וזה כל כך, כל כך נכון, שלפעמים חוויתי את זה על החיים שלי, שמשהו שהיה נראה כדבר רע, התברר לאחר כמה זמן כדבר שקרה לטובה, ורק העצים אותי והגדיל אותי. ואם הייתי מסוגל באותו רגע, כמו יוסף, לראות את הטוב באותו רגע, לא הייתי סובל באותו רגע, כי בסופו של דבר זה מתהפך תמיד לטובה. כי בשביל זה לומדים. הכל טוב. הכל לטובה. הכל קורה. והכל טוב. אז אני מאוד נרגש לסיים את התוכנית הראשונה שלנו, הרב. בשבוע הבא אנחנו ניפגש שוב, שאלות חדשות. אני מזמין אתכם, הצופים בבית, לשלוח לנו שאלות. למטה יופיע לכם מספר וואטסאפ, אתם יכולים לשלוח שאלות או בוואטסאפ או במייל. ובשבוע הבא, לקראת שבת, אנחנו ניפגש שוב עם הרב לשאלות חדשות. אני מקווה שהחכמתם ושאתם יוצאים לשבת הזו עם תובנות וידיעות חדשות. שבת שלום. שבת שלום, מבורך. שבת שלום.